כי קשה היה בשעה וחצי להגיב על שתי דקות וחבל. קודם כל, ראשית מבחן ההכנסה. מבחן ההכנסה, אין שום ועדה של ראם, אבל אני הייתי חבר בוועדה. הוועדה הזו הייתה אמורה לתת את המסקנות בראשון לראשון 2016. אנחנו נמצאים כבר בפתחו של 2018. למעשה, כמו שנאמר פה, עורך דין שי פרבר ואני היינו נציגי הארגון. היה באמת במשך מספר שבועות דיונים רציפים. הדיונים נקטעו באבחה כאשר התברר שאין מה לעשות, באמת אני חושב שזה בכלל, ופה כן צריכים להתערב חברי הכנסת, העניין של ביטול מבחן הכנסה זה בכלל לא עניין שיקומי, זה לא עניין של אגף שיקום, הם לא צריכים להטריד אותם בעניין הזה. בשורה התחתונה, נכי צה"ל נמצאים תחת מבחן הכנסה ונמצאים פה במופלים לרעה לעומת נפגעי תאונות הדרכים ונפגעי תאונות עבודה ומשפחות שכולות שמ-2007 נהנים מהפטור הזה, וזה מתחבר מיד ובזריזות לנכי צה"ל העניים. כן, אדוני יושב ראש הוועדה, יש נכי צה"ל עניים. כשתעשה את הפילוח של נכי צה"ל העניים אתה תגלה שרובם נמצאים תחת אותו מבחן הכנסה, וזו הסיבה שהם עניים. וכנ"ל גם תמצא, ולא נתפלא כאשר נמצא שרובם גם עם פוסט-טראומטיים, מה שמתחבר לעובדה, לעניין שאין לך מרכז אמיתי שמטפל באותם פוסט-טראומטיים. לגבי התקציב, אדוני, שנאמר פה 3.4 מיליארד שקלים, אם אדוני ילך אחורה יראה כמה שנים זה אותו תקציב, כאשר היה עלייה של פצועי צוק איתן ועליות נוספות של תמחורים, ואז הוא יבין את הפערים. לגבי הוועדות הרפואיות וקצינות התגמולים, אני רוצה לומר משהו. כל האנשים שיושבים פה באגף השיקום שנמצאים פה על השולחן, כולל אלה שנמצאות מאחורה, יש לנו כנבחרי ציבור שיתוף פעולה מדהים איתם. עונים לטלפונים, מתנהלים מולם, מדברים מולם. ב-DNA של האנשים האלה זה נאמנות למדינה ונאמנות למערכת. הם לא יישבו פה ויגידו לך, אדוני, הקצינת תגמולים הראשית, יש לה שלוש בנות שעובדות על 12,000 תיקים. היא לא תבוא ותגיד לך, אדוני, אני צריכה פה עוד ארבע בנות. ראש אגף שיקום לא יעמוד פה, בן אדם שהיה, אתה יודע, כולם מדברים גבוהה גבוהה, הבן אדם הזה היה אחראי על המבצע של קרין A. מדינת ישראל חייבת לו הרבה מאוד, אבל ב-DNA שלו, של 30 שנות שירות, כמו שהוא אמר, זה לא לבוא לפה לוועדת חוץ וביטחון ולהגיד לך, אדוני, אני צריך עוד מיליארד שקל לטפל בנכי צה"ל. זה לא יקרה. גם לא אלופים שיושבים פה, וגם כנראה לא, אתה יודע, אתה מכיר את זה בתוך המערכת. אז אני מציע, וזה הנושא האחרון שאני אדבר עליו, אני חייב לקפוץ, פשוט זה נורא מהר, חבל שאין לי קצת יותר זמן להתבטא פה, אבל דובר פה על קופות החולים. אסון לפתחנו, אדוני. אסון לפתחנו. בשנת 96 עברה פה הצעת חוק. בא משרד הביטחון ואמר, אני לא יכול לטפל בפצועים 0-19, הם פוקקים לי את המערכת, תעביר אותם לקופות החולים. 21 שנה אחרי, אנחנו נמצאים פה, ופתאום כולם הופכים להיות 0-19. כל נכי צה"ל יצאו לקופות החולים. עכשיו, למה אני אומר לכם את זה? כי בהגדרת המערכת, הגדרת המערכת על פי חקיקה, גם של בית משפט עליון, גם בעשרות פסיקות של בתי המשפט, המערכת של קופת החולים היא נחשבת למערכת פחות טובה מהמערכת הרפואית של אגף שיקום. אם הם לא בוחרים פה, אמר פה יושב ראש הארגון שהם פקידים הרופאים. סליחה, אני רוצה לעמוד על כבודם. הם הרבה יותר מאשר סתם פקידים. הם רופאים מומחים שמכירים את הפציעות של נכי צה"ל, מה שרופאי קופות החולים לא מכירים. עכשיו במשפט אחרון, אדוני. המערכת הרפואית באגף השיקום קורסת בגלל מחסור בכסף, מחסור בתקציב. תראית את זה בגילוי לב נאות ראש האגף. מנסים למצוא פתרון בלי להודות. בלי להודות. מראש מקבלים החלטה להעביר ממערכת רפואית שיקומית שבהגדרתה בחוק, כפי שבא לידי ביטוי במספר לא מועט של פסקי דין בית משפט העליון, שאמורה להיות יותר טובה ממערכת נחותה ממנה, נחותה ממנה, ואומרים לנו שידאגו ששם נהיה בנים יקרים. כלומר, מה שלמעשה אומרים לאדוני, שיש לך דירה שסובלת מגג דולף. במקום לתקן לך את הדירה, את הגג האטום, לאטום לך את הגג, אומרים לך, נעביר אותך לצריף. הצריף, הגג שלו אמנם סגור, אבל אתה בצריף, לא בדירה. אוקיי? המערכת הזאת היא נורא נורא פשוט. קודם כל, סליחה, אני חלוק על ראש האגף, אנחנו חלוקים על זה כבר בהרבה מקומות, גם יושב ראש ועדת עבודה ורווחה גם שמע אותי. שתי דקות לעידן, שתי דקות לקליימן, ואני לא יודע אם אבל אני חושב שזה נושא, אדוני, אני מייצג, אני מייצג. במחוז שלי, אדוני, יש את רוב הנכים הקשים והפוסט-טראומטיים,
והקטועים, והעיוורים והמשותקים. אז אני אסיים, אז אני אסיים. אני מציע לבדוק, אדוני. אמרו פה שיש פה התנהלות. התנהלות מסוימת. אני מבקש, אדוני, אם באמת, אדוני, אתה יודע, היית בשבא, כמו שנקרא, לא צריך להגיד לך איך מביאים חקירה ותוצאות, אבל פה לא יושבים, הרופא הראשי לא נמצא פה, לא נמצא פה מזכירות רפואיות, לא נמצא פה מנהלי מחוזות. אולי נעשה פעם דיון, שיבואו האנשים האלה שבשטח, והם יגידו מה קורה. הם יגידו את האמת. כי אני אומר לך, אדוני, שאם תבדוק, ואני לא שוחחתי עם הרופא הראשי כבר 3 חודשים, אבל אם תבדוק במערך הרפואי, יש התנגדות חריפה ביותר להוציא אותנו לקופות החולים. ההתנגדות חריפה מאוד של הרופאים, מעבר לעובדה שאני פה כעורך דין גם אומר לך שאני חולק על היכולת החוקית שלהם לעשות את זה. על פי חוק הבריאות הממלכתי, שקובע חד משמעית, כי המערכת תיתן טיפול לפי חוק זה, למעט למי שזכאי מכוח חיקוק אחר, ובנוסף כתוב כי שירותי הבריאות יהיו באיכות סבירה, מה שלא תואם את מה שאמור המחוקק לדאוג לנו, נכי צה"ל. תודה. תודה רבה.